זרע שמשון, פרשת משפטים, המאמר הרביעי. בבא קמא, דף סמך עמוד ב', יתיב רב עמי ורב אסי קמא דרבי יצחק נפחא. מר אמר לה, לממר שמעתתה. ומר אמר לה, לממר אגדתה. פתח לממר אגדתה ולה שווי כמר. פתח לממר שמעתתה ולה שווי כמר. ספר זרע שמשון, פרשת משפטים, המאמר הרביעי, עמוד תפשין למדגימי. אמר להם, אמשול לכם משל למה הדבר דומה וכולי. אמר להם, יהכי, אמא לכו מילתא דשביה לתרוויכו. כי תצא אש ומצאה קוצים, תצא מעצמה, שלם ישלם המבעיר את הבעירה. אמר הקדוש ברוך הוא, עליי לשלם את הבעירה שהבערתי. אני צדתי אש בציון, שנאמר, ויצאת אש בציון, ותאכל יסודותיה. ואני עתיד לבנותה באש, שנאמר, ואני אהיה לך נאום השם חומת עשבים. שמעתתה, פתח הכתוב בנזקי ממון, ממונו וסיים בנזקי גופו. לומר לך, אישו משום חיציו עד כאן. טוב, לפני שנראה מה הרב מאיר על העניין, בואו נראה מה כתוב שם בגמרא. ישבו רבי עמי ורבי אסי לפני רבי יצחק נפחא, האחד מהם ביקש למאמר שמעתתה. כבודו יאמר לנו דברי עיון, שיעור בעיון. אומר אמר לי, למאמר אגדתה. כבודו יאמר לנו שיעור בדברי אגדה, דרשות. פתח לממר אגדתה, ולא שווי כמר. התחיל להגיד אגדתה, וזה שכנגד, לא הניח, הוא רוצה דווקא עיון. פתח לממר שמעתתה, ולא שווי כמר. רצה להגיד דברי עיון, אבל זה שרצה אגדה, לא שווי, ככוונה, לא הניח לו, אלא רצה שיגיד דווקא דברי אגדה. אמר להם, משל לכם משל למה הדבר דומה. כאן הרב מקצר, כדרכו, אבל המשל הוא לאדם שיש לו שתי נשים, אחת זקנה ואחת צעירה. והייתה הזקנה מלקטת את השערות השחורות שיש לו, כדי שיראה מתאים לה מאותו שנתון. לא מתאים לה שפתאום הוא יראה איזה ילדון והיא כזאת זקנה. והילדה מאידך גיסה הייתה מלקטת לו את השערות הלבנות. לא מתאים לה שהיא יוצאת עם כזה זקן. רוצה שבעלה יראה צעיר. נמצא כרח מכאן ומכאן. אז הוא אמר להם, כך גם כן כאן. נמצא כרח מכאן. לא יכול להגיד את גלתה, לא יכול להגיד שמעתתה. כרח מכאן ומכאן. ולכן הוא מצא להם פתרון. אמר להם, יהכי, אמא לכו מילתא דשביה לתרוויכו, אז אני אגיד לכם דבר שיתאים לשניכם. כי תצא אש ומצאה קוצים, תצא מעצמה. דהיינו, האש יוצאת, כתוב תצא, לא כתוב יוציא אש. שלם ישלם המבעיר את הבעירה. אמר הקדוש ברוך הוא, עליי לשלם את הבעירה שהבערתי. שלם ישלם, מי צריך לשלם? זה שהבעיר. מי זה שהבעיר? זה הקדוש ברוך הוא. עליי לשלם את הבעירה שהבערתי, אני הצדתי אש בציון, שנאמר, ויצאת אש בציון, ותאכל יסודותיה, בית המקדש נשרף באש, ואני עתיד לבנותה באש, שנאמר, ואני אהיה לה, נאום השם, חומת אש סביב. זאת אומרת שגם בניינה של ירושלים עתיד להיות באש. עד כאן אגדת. אני מסביר את ההבנה הפשוטה של הדברים, כי עוד מעט יראה שהרב ירצה לתת הסבר אחר. תכף נסביר. שמעתתה, פתח הכתוב בנזקי ממונו וסיים בנזקי גופו. לומר לך, אישו משום חיציו, עד כאן. הפסוקים מדברים בהתחלה בנזקי ממון, לאחר מכן הם מדברים על נזקי הגוף. הכוונה היא, אדם המזיק. למה? כדי לומר לך, אישו משום חיציו. מה הפירוש אישו משום חיציו? כידוע בגמרא ובבא קמא יש מחלוקת, האם אישו משום ממונו או אישו משום חיציו. אדם שיבעיר אש, והאש הזאת הולכת ומתפשטת. איך אני מגדיר את האש הזאת? האם אני מגדיר את זה כמו ממוני שהזיק? זאת אומרת, האש היא כמו ממוני, אז זה כמו השור שלי שהלך והזיק, כך גם כן, האש היא הממון שלי שהלך והזיק. או שאני אומר לו, אישו משום חיציו. אתה מתחייב כמו אדם שזורק חץ, נקרא את לשונו של רש"י, כזורק חץ שמזיק למרחוק, דאי הוא גוף העביד. החנמי אי הוא גוף העביד. זאת אומרת, זה לא מיוחס לממון שלי, זה לא כמו השור שלי שהלך והזיק, אלא זה מעשה שלי. כמו אדם שיורה חץ, אתה אומר זה פעולה של הגברה. זה לא הממון שלי הלך והזיק, זה אני הזקתי. למה נפקא מינה? מה זה משנה, תקרא לזה הממון שלי הזיק, תקרא לזה אני הזקתי, למה נפקא מינה? נפקא מינה מאוד פשוטה, האם חייב בארבעה דברים או לא. כידוע, שאדם שהזיק את חברו, חייב לשלם חמישה דברים, נזק צער, ריפוי שבט, בושת. לעומת זאת, ממוני שהזיק, לעולם לא התחייב בחמישה דברים,
אלא רק בדבר אחד, בנזק. שור שלי שנגח אדם, לא אומרים תשלם נזק, צער, ריפוי, שבט, בושת. אלא משלמים נזק. אבל כאשר מדובר במצב שבו אני הזקתי, אני חייב בחמישה דברים. אם כן, אם אישו משום חיצב, חיצב פירושו של דבר זה מיוחס לגברה, אז אתה אדם המזיק, שלם חמישה דברים. אם לעומת זאת אישו משום ממונו, אז זה כמו בהמה שלי שהזיקה, אז אני לא חייב בחמישה דברים, אני רק חייב על השלמת הנזק. ואם כן, זה הנפקא מינה לגבי ארבעה דברים, האם צריך להוסיף עוד ארבעה דברים, או רק נזק. קשה. עד כאן, לשון הגמרא, מכאן הרב כבר יביא את קושיותיו והבנתו בעניין. אפשר את הדלת שם לסגור? קשה, שואל הרב, זה מלשונו שאמר, אמא לכו מילתא דשביה לתרוויחו, משמע שהיה רוצה לומר דבר אחד בלבד, שבאותו דבר עצמו יהיה בו דין ואגדה. והוא אמר שני דברים, אחד אגדה ואחד שמעתתה. שואל הרב, קושי ראשון, הרי הוא אמר, אני אגיד לכם דבר שירצה את שניכם. דבר שירצה את שניכם, בהבנה הפשוטה, הכוונה היא דבר אחד שיש בו גם אגדה וגם שמעתתה. כי אם תגיד, לא, הוא אמר אגדה, אחרי זה הוא אמר שמעתתה, זה כבר הוא ניסה קודם. הוא כבר ניסה קודם להגיד אגדה, ההוא שרצה שמעתתה לא הסכים. הוא ניסה להגיד שמעתתה, ההוא שרצה אגדה לא הסכים. אז בוודאי שהוא לא מנסה לחזור על זה עוד פעם, להגיד אגדה ולאחר מכן שמעתתה. בהבנה הפשוטה של הסיפור בגמרא הוא פתח באגדה. האגדה היה מעניין, אני הצדתי אש בציון, אני עתיד לבנותה. לאחר מכן הוא אמר שיעור בשמעתתה, אישו משום חיצב. אז מה הרווחת בזה? אתה אמרת, אני אגיד לכם דבר ששווה לשניכם, משתמע דבר אחד הכולל בתוכו גם אגדה וגם שמעתתה, וזה לא העניין כאן. שואל הרב, קשה דה מלשונו שאמר, אם אנחנו מילתא דשביה לתרוויחו, משמע שהיה רוצה לומר דבר אחד בלבד, שבאותו דבר עצמו יהיה בו דין ואגדה, והוא אמר שני דברים, אחד אגדה ואחד שמעתתה. ויש לומר, דאין הכי נמי שלא אמר אלא דבר אחד, הוא משמע ממנו שני דברים, והרב כדרכו, עכשיו ייתן את הכותרות, ולאחר מכן יבאר את הדברים בהרחבה. והתחיל באגדה, דהיינו אמר הקדוש ברוך הוא עליי לשלם, ובזה רצה לרמוז נמי על מילי דשמעתתה. והדר סיים פתח בנזקי ממונו אישו משום חיציו, ואף שסיים בשמעתתה, רצה לרמוז אף על הגדה. אומר הרב, הוא אמר כאן דברי האגדה, ואחרי זה שמעתתה, כשהדברי האגדה שנאמרו בתחילה כוללים שמעתתה, ודברי השמעתתה שנאמרו בסוף כוללים אגדה. ואז עם מילה יוצא, שזה ניחא לתרוויחו. עד כאן הכותרות. בואו עכשיו הרב יבאר את מה שהוא אמר. משום די יש לדקדק, איכן למד מפסוק כי תצא אש, שאמר הקדוש ברוך הוא דבר זה. היינו, כי תצא אש ומצאה קוצים, תצא מעצמה, שלם ושלם ואיר את הבערה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני הצדתי אש בציון, אני עתיד לבנותה. איפה זה נמצא בפסוק? הפסוק הוא דבר על אש יצאה, שרפה, מצאה קוצים, ואז צריך לשלם. איפה נמצא כאן דברי השם? איפה רואים את זה מתוך הפסוק? הרי זה דרשה. הרי זה דרשה מתוך הפסוק. ועוד קשה שואל הרב, שאף על פי שהוא הציד בו את האש, למה יהיה מוטל עליו לשלם אם אבונותינו גרמו לנו? זה גם דבר תמוע, השם אומר, אני הצדתי אש בציון, אני צריך לשלם על זה. למה? הרי השם הציד אש בציון באבונותינו. זאת אומרת, זה היה דבר המגיע לנו. תארו לעצמכם שהילד עשה דבר שלא כהוגן. והאב, לדוגמה, לצורך העניין, היה רב החובל, כן? חבל בו, עיקה אותו. עכשיו יגיד, לא, אני צריך לשלם לו על זה שהיקיתי אותו. מה שהיקית אותו, זה היה חינוך. אני לא נכנס לנידון האם באמת הקאה זה חינוך בדור שלנו. אבל נותן כדוגמה. אז אם כן, לא צריך להגיד שאני אשלם על זה. אם תרצו דוגמה אחרת, שליח הבדין עיקה אדם שהתחייב מלכות. אחרי שהוא עיקה אותו, עכשיו צריך לשלם לך כי עיקיתי אותך. מה שהיקיתי אותך מגיע לך. זה על פיראון, על מה שעשית. אז גם פה, מה שהשם הצית את ציון באש, זה על מה עשינו. מה פתאום צריך לשלם על זה? מה זה עליי לשלם? אם אבונותינו גרמו לנו. ויש לומר, דמי פסוק כי תצא אש, אנו לומדים הדין השנוי במשנתנו. אחד הביא את העצים ואחד הביא את האור. המביא את האור חייב. ואף כאן, ישראל הביאו את העצים, שהם האבונות, והקדוש ברוך הוא הביא את האש, שנאמר, ויצאת אש בציון. והואיל שאמר הקדוש ברוך הוא הפסוק כי תצא אש, ולימד לנו זה הדין, הרי הוא כאילו אמר עליי לשלם,
שכך הוא הדין דין אמת, וניחהשת דמילת הזאת, דמיך זה אגדת, הייתה שוויה לתרוויו שיש בה דין באגדה. אומר הרב, ממה שנאמר כי תצא אש, אנחנו לומדים את הדין ששנוי במשנה, אחד הביא את העצים, ואחד הביא את האור. האדם המביא את האור חייב. זה דין, שזמזום מאחורה, מכילה. אחד הביא את העצים, אחד הביא את האור. זאת אומרת, הראשון סך הכל שם פה עצים. אבל זה עבודת צוות, כי השני לאחריו הביא את האש והבעיר את העצים. המביא את האור חייב. אני לא אומר, רגע, אבל אתה הרי הבאת העצים. אם הבאת העצים אתה שותף, אם כן, גם אתה תישא בנזק. לא אומרים את זה. אומר הרב, אף כאן ישראל הביאו את העצים. מה זה העצים? זה האבונות שלנו. הקדוש ברוך הוא הביא את האור, את האור, את האש, כמו שכתוב, ויצאת אש בציון. והואיל שאמר הקדוש ברוך הוא, הפסוק כי תצא אש, ולימד לנו את הדין, שמי שצריך לשלם את המחיר, זה השורף, ולא העם הביא את העצים, שזה בעצם כאן במשל, עם ישראל, הרי הוא כאילו אמר, עליי לשלם, שכך הוא הדין, דין אמת. יוצא אם כן שיש לנו כאן שני דברים. א', דין, אדם מביא עצים, אדם מביא אש, אדם מביא את האש חייב, זה דין. דבר שני, יש לנו אגדה, שזה העניין, שהקדוש ברוך הוא אמר, אני צריך לשלם, כי ישראל הם כמו מביאים את העצים, אני מביא את האש. יש כאן דברי אגדה. נמצא אם כן שכבר בממרה הראשונה שהוא הביא, יש כאן מילתא דשוויה לתרוויחו, יש פה גם דברי אגדה, ויש פה גם דברי לימוד ודין, שהאדם המביא את העצים, והאדם מביא את האש, המביא את האש, הוא זה שחייב. אבל אומר הרב, עדיין לא סיים מילתא, שהרי יכולים ישראל להתרעם ולומר, העיקרה דדינה פירחה, שאף על פי שהאדם הביא את העצים, לא הותר לחברו מן הדין להביא האש, ואף על פי שמתחייב לשלם, מכל מקום עשה שלא כדין. זאת אומרת, יש כאן טענה, שלכאורה הקדוש ברוך הוא עשה כאן שלא כדין במה שהביא את האש. מכיוון שהרי, אתה אומר, זה שהביא את האש, הוא זה שצריך לשלם. בוא נשאל שאלה אחרת, מותר לו להביא את האש? יגיד לך, אני אשלם. אסור לבן אדם להזיק ולהגיד, אני אשלם. גם שהוא ישלם, אסור לך להזיק. ואם כן, גם פה, יש פה טענה כנגד הקדוש ברוך הוא, מה זאת אומרת, אני הצטתי ואני צריך לשלם? מי קרה למה הצטת? ואף על פי שמתחייב לשלם, מכל מקום עשה שלא כדין. והכנה מאף על פי שבחטותינו הבאנו העצים כנל, ואנחנו, כמו שאמרנו, גרמנו בעצם הבאת העצים, לא הותר לה הקדוש ברוך הוא הדין להציד בם האש. אז אפילו שגיד שהוא ישלם, אבל מעיקרה, מי יתיר להציד את האש? לכן נוסיף ואמר, אישו משום חיציו. כלומר, העבירות הם חיצים שזרקו הם עצמם, והם אש ממש. כדכתיב, כי בערך האש רשעה, כי אש יעד אבדון תוכל. אלא שזו האש אינה יכולה להבעיר בבית המקדש, שהייתה שכינה בתוכו, ודלתות ההיכל היו מחיצות קדושות להגן על המקדש מכל מין מזיק. אומר הרב, שתדע שהאש התחילה מאיתנו. זה ההמשך. מה ההמשך אישו משום חיציו? החיצים שאנחנו ירינו, אם תרצו, העצים שהבאנו, זה בעצם, החיצים שאנחנו ירינו, אלה הם חיצים שאני מתחייב בהם כמו מבעיר אש. אישו משום חיציו. אדם שמבעיר אש הוא כמו זורק חיצים. העבירות זה חיצים שאנחנו זרקנו, וזה חיצי אש. הם אש ממש, כמו שכתוב, כי בערק האש רשעה. הרשעה היא אש בוערת, היא השורפת, היא המחלה. אש היא עד אבדון תוכל. אלא שזו האש אינה יכולה להבעיר בבית המקדש. זאת אומרת, רק שמתעורר כאן הקושי, אז אם ככה, מה עשה השם? אז את הכל עשינו אנחנו. מה זה אני הצטתי אש בציון? אתה אומר שהחיצים הם שלנו. אנחנו זרקנו את החיצים, הם שלנו. אם הם שלנו, אז מה זה ויצאת השם אש בציון? הוא אומר לך, החיצים שלנו לא יכולים להבעיר בבית המקדש. והסיבה היא מכיוון שהייתה שכינה בתוכו, ודלתות ההיכל היו מחיצות קדושות להגן על המקדש מכל מין מזיק. וברגע שהשכינה בתוכו, אי אפשר להבעיר את בית המקדש. אמנם לבסוף נתפתחו הדלתות מעליהם, כדאמרינו בפרק ד' דיומה. ופרש מהרשה שטעם פתיחת אלו הדלתות מפני האויבים שלא יאמרו ידינו רמה. דהיינו, הדלתות יפתחו מעליהם כאומרות לאויבים, בואו תיכנסו פנימה. ולמה? כדי שהאויבים לא יגידו ידינו רמה, אנחנו הצלחנו לפתוח את הדלתות. לא, מה פתאום, הדלתות יפתחו, יפתחו מעצמם, אתה לא עשית כלום. וזה נראה בהמשך כמחת חינת החנת. אתה לא עשית כלום, כדי שהאויבים לא יגידו ידינו רמה, הצלחנו להתגבר עליו. על הקדוש ברוך הוא, מה פתאום? השם פתח לכם את הדלתות, הזמין אתכם פנימה.
אומר הרב, אף לאחר שנפתחו הדלתות, היו יכולים לחזור בתשובה ולגדור הפרצה, ולא גדרו. אז השם פתח את הדלתות, מה שכמו שאמרנו, בידינו לא היה כוח, אנחנו ישראל, אנחנו אמנם אישו משום חיציו, אבל אין לנו כוח להבעיר את בית המקדש כשהשכינה בתוכו, אז היה צריך שהשכינה תצא. השם פתח את הדלתות והזמין את האויבים. אומר הרב, אל תחשוב שבשלב הזה כבר נגזרה הגזרה. כיוון שעדיין היו יכולים לחזור בתשובה ולגדור הפרצה ולא גדרו. איפה אתה רואה את זה? תראה שעזיבת השכינה הייתה בשלבים. כדי אמרים להם בראש השנה, 10 מסעות נסעה שכינה לראות אם שווים בתשובה. היא הייתה מעל הארון, עברה אל הקירוב, מן הקירוב האחד אל הקירוב השני, יצאה ויחה לעזרה וכולי. 10 מסעות נסעה שכינה. למה המסעות הללו? כדי לומר לך, השכינה לא עוזבת מיד, אלא יש לך צ'אנס לחזור בתשובה. ואז אש העבירות הבעירה בעירה, דהיינו האש של עבדי מלך בבל. ואז אש העבירות שלנו היא זאת שהבעירה את הבעירה, וזה מה שהוא מגדיר, האש של עבדי מלך בבל. זאת אומרת, האש שהם הבעירו, זה בעצם האש שלנו. זה הפעולות שלנו, הם שהביאו את האש הזאת. וזה אישו משום חיציו. ולפי זה לא היה הקדוש ברוך הוא חייב לשלם כלל, שהרי הם לא די שפשעו מתחילה, אלא אף בסוף לא גדרו הפרצה. אם ככה שואל הרב, אז תמוה, למה אומר הקדוש ברוך הוא, אני הצעתי אש בציון, אני העתיד לבנותה? כפי מה שאמרנו עכשיו, זה האש של העבירות שלנו, ואישו משום חיצה, והפעולות הם שלנו, והשם נתן לנו צ'אנס, נתן לנו צ'אנס לחזור בתשובה, ולא חזרנו בתשובה, ואם כן יוצא, שבעצם הכל נזקף למעשים שלנו. אז אם כן, למה אתה אומר שהקדוש ברוך הוא הצית אש בציון או העתיד לבנותה? אישו משום חיצה, והפעולות הם שלנו, המעשים הם שלנו. אמנם, לפי שתחילת האש הזה היה ממונו של הקדוש ברוך הוא, כדכתיב, ומלא חופניך גחלי אש מבינות לקירובים וזרוק על העיר. למי זה נאמר? המלאך לבוש הבדים, זה המלאך גבריאל. והקדוש ברוך הוא נתן לו את הגחלים, שם כתוב שהם נצטננו בידו, אלמנה נצטננו בידו, לא נשתייר מסונאיהם של ישראל שהרית ופלטה. על כל פנים, הנה אתה רואה האש, שימו לזה כבר אש חדשה שלא דיברנו עליה קודם, האש הזאת התחילה מהקדוש ברוך הוא, ומלא חופניך גחלי אש מבינות לקירובים וזרוק על העיר. וכדאית בפרק ח' דיומה, והאין שם, ואמרים לנו בפרק ב' דקמה, דף כף ג', שם נמצאת הסוגיה, אישו משום ממונו, אישו משום חיציו. דילמן דסבירה לאישו משום חיציו, איתלנמי משום ממונו. דהיינו, אל תגיד, קודם דיברנו אישו משום חיציו, עכשיו אתה עובר לתת לי הסבר על פי הסברה של אישו משום ממונו. לכן הוא מקדים ואומר, מי שאומר אישו משום חיציו, הוא מסכים גם כן שאישו משום ממונו. אז לכן עכשיו הוא יכניס גם את הסברה של אישו משום ממונו. משום הכי אמר עליי לשלם. לכן אומר הקדוש ברוך הוא עליי לשלם, כי הגחלים זה ממון שלי. ואז ממילא אישו משום ממונו צריך לשלם. ומכל שכן דהכה חיציו נמי איקה. כל שכן שפה שיש גם חיציו. מכיוון שהרי אתה אומר שאישו משום חיציו, אז יש פה גם כן אישו משום חיציו. ואמרינו בפרק חלק, נפקה בת קלה ואמרה לה, עמה כתילה קטלת, החלה קליה קלט, כמחה תחינה תחנת. שם המובא שבת קול יצאה ואמרה לו לנבוכת נצר, אל תחשוב שאתה כבשת משהו, שאתה עשית משהו, אלא אתה עם הרוג הרגת, היכל שרוף שרפת, קמח טחון טחנת. הסברנו בעבר שבעצם הפעולה כולה מיוחסת לנו. מה שהוא עשה זה אחרי שבית המקדש התרוקן מתוכנו הרוחני, אז זה כמו מגדל קלפים שבנגיעה הוא נופל. אבל בעצם את החורבן שלו עשינו גם אנחנו. בעבר הבאנו על זה דוגמה, כאשר למדו את הנפש החיים, הבאנו על זה דוגמה, שם הוא מזכיר את העניין הזה, שם אמרנו זה כמו של לדוגמה פעם, נגיד באיזשהו בית כנסת, היה איזה בית כנסת שבנו איזשהו קרבן, עשו ממנו בית כנסת, היו שם מריבות מאוד מאוד גדולות ומלשינויות בין קבוצה לקבוצה בתוך בית הכנסת, עד שמחמת העניין הזה באו מהעירייה, החליטו להחריב את בית הכנסת. אחרי חודשיים יצא צו פינוי וכולי, ובא אחמד עם הטרקטור והרס את בית הכנסת. תגידו לי, מישהו יגיד שאחמד הרס את בית הכנסת? אחמד החריב את בית הכנסת. ברור שלא. הוא ההוצאה לפועל. מי שהחריב את בית הכנסת זה אנחנו, במריבות שלנו, במחלוקות שלנו, במלשינויות.
זה מה שגרם להחרבה. זה בדיוק העניין בבית המקדש. הפעולות שלנו רוקנו את בית המקדש מתוכנו הרוחני. ואז יכול לבוא נבוכדנצר לתת מכה וזה נופל. אבל לא באמת יש לו כוח לגוע בבית המקדש. רק אם ככה יוצא שניקנו את נבוכדנצר. אם ככה יוצא שבזה, או ניקנו את טיטוס, זה לא משנה. אם ככה יוצא שבעצם אין לזקוף עליהם חטא גדול, מכיוון שהחורבן לא נזקף עליהם, הוא נזקף אלינו. אז זה למדנו שם בנפש החיים, יוודע כמביא למעלה בסבך עץ קרדומות, מבקש דוד המלך יוודע יחשב להם כמביא למעלה, כאילו הוא החריב מקדש של מעלה, בסבך עץ קרדומות. אל תחשיב לו כאילו לא כבר, המקום נחרב, הוא לא עשה כלום, לא. אלא יוודע תזקוף עליו כאילו הרס בית מקדש של מעלה, ואז זה חמור מאוד. נמשיך בעניין, ומהטעם שסיים בנזקי גופו ומיידה אמר שמעטתה, רמז נעמי לדברי האגדה, ואין הכינה מי שלא אמר אלא דבר אחד ועניין אחד, כמו שפרשנו. הוא אומר, מה שהוא סיים בנזקי גופו לומר לך אישו משום חיציו, זה סיום גם בדברי האגדה, כי הרי זה ההסבר למה שאמרנו, כיוון שזה משום חיציו, זה גם משום ממונו, ואז אם אלא, הקדוש ברוך הוא צריך עכשיו לשלם על מה שהוא הצית אש בציון, כי הגחלים הם ממונו של הקדוש ברוך הוא, ועל הממונו, מה שהזיק, צריך לשלם. ועוד יש לומר, דיוקי דרבי יצחק דאמר, שאמר הקדוש ברוך הוא עליי לשלם וכולי, הוא מספד יקרא, דכתיב שלם ישלם המבעיר את הבערה, שעד היה לומר, שלם ישלם המבעיר. מהו את הבערה? זאת אומרת, שאלנו, מה הדיוק של רבי יצחק, שאמר הקדוש ברוך הוא, אני הצעתי אש בציון וכו'. איפה זה כתוב כאן בפסוק? איפה זה רמוז? הוא אומר לך, הוא מצא את זה ביתור הפסוק. בפסוק נאמר, שלם ישלם המבעיר את הבערה. את הבערה מיותר. מספיק לכתוב, שלם ישלם המבעיר. מהו את הבערה? אלא ודאי שבא לומר, אפילו במקום שהבערה תהיה נבערת מאליה. כמו שהיה בירושלים, שהעבירות סופם להיות בערה מעליהם. אפילו הכי מי שמבעיר אותה חייב לשלם, והיינו הקדוש ברוך הוא שהצית בה האש. כמה נפלא, שלם שלם מבעיר את הבערה. הרי הבערה, כמו שאמרנו, היא כבר מחמתנו, היא מהמעשים שלנו, זה העבירות שלנו. בערה כאש רשעה, אש יד אבדון תאכל, זה המעשים הרעים שלנו. יוצא אם כן שהשם הבעיר, שימו לב, בערה. השם הבעיר מקום בוער. אם ככה, הייתי אומר שבזה לא צריך לשלם. שלם ישלם המבעיר את הבערה. גם מי שהלך והבעיר מקום שהוא כבר בערה, מקום שהיה בוער קודם לכן, גם ישלם. וזה הרמז כאן לעניין שלנו, שהקדוש ברוך הוא כביכול אומר, אני אשלם, אפילו שהמעשים הרעים שלהם גרמו, אני אשלם, אני הצעתי אש בציון, הגם שהיה כאן בערה מעיקרה, ודברי פי חכם חן. אנחנו כבר מקווים שהבערה נגמרה וכבר התחיל הבניין. לא שהיא בוערת. כתוב שבכל תשעה באב ובכל צער שמצטערים על חורבן בית המקדש, בונים עוד אבן מחומות ירושלים. אנחנו מקווים שהבניין הזה כבר קיים. צריך רק את הפינישים. זה מה שאומר הגר"א. שמחנו... לא. הראינו בבניינו. מה זה שמחנו בתיקונו? אומר הכוונה בשכלולו, כיוון שיהיו את הפינישים האחרונים שאנחנו נצטרך לעשות, כי אם לא, אז זה יחשב שהשם בנה את בית המקדש. וכדי לזקוף את זה לנו, אז אנחנו שמחנו בתיקונו. הראינו בבניינו, זה אתה. שמחנו בתיקונו, זה אנחנו. שאנחנו נעשה את תיקונו, אנחנו נעשה את ההשלמות שלו, ואז המלאכה נקראת על שם גומרה. טוב, בואו נמשיך למאמר הבא. אם האדמה רועדת, סימן שזה כבר פה. כן. כן. טוב. ספר זרע שמשון, פרשת משפטים, המאמר החמישי. שם פרק בתרה, כמונה בבא קמא קי"ט, רבי יוחנן אמר, כל הגוזל מחברו שבפרוטה, כאילו נוטל ממנו נפשו, שנאמר, את נפש בעליו ייקח. עד כאן. צריך עיון, מנהל לרבי יוחנן דאפילו שבפרוטה לחודה, מקרה נפש בעליו, ודיל מעט שיהיה דבר רשום. ועוד, הכל לפי משהו אדם, וכי אם יגזול לעשיר שווה פרוטה, יהיה נידון כאילו נותן נשמתו ממנו? רבי יוחנן כאמר סתם, הגוזל מחברו. הגמרא אומרת, בבא קמא קי"ט, רבי יוחנן אומר, כל מי שגוזל מחברו שווה פרוטה, כאילו נותן נפשו. והרב תמה על העניין הזה, שזה נשמע מאוד קיצוני, שהגם שבמשלי נאמר, שמי שגוזל את חברו, את נפש בעליו ייקח,
אבל מאיפה אתה למדת אפילו שבפרוטה? זה חידוש של רבי יוחנן. אני אגיד לך, אדם שגזל את חברו סכום גדול, שגרם לבן אדם הוא שברון לב, שגרם לאדם הוא ייאוש, אתה כמו גזלת את נפשו. אבל אם גזל ממנו שווה פרוטה, הוא ממיני לך להגיד שבמצב כזה את נפש בעליו ייקח, דין מעט שיהיה דבר רשום. דבר רשום הכוונה דבר חשוב. זה הכוונה. זה יעקב. ועוד שואל הרב, הכל לפי משהו אדם. גם איך אתה יכול להגיד באופן גורף, מי שגוזל מחברו, לא משנה איזה חברו, אם החבר שלו זה ביל גייטס, אלון מאסק, גזל ממנו שווה פרוטה, לקחת את נפשו. אמרתי, על כאלה אני עוד יכול להאמין, כי עם כל פרוטה זה, אתה מרגיש יציאת נשמה ממנו. המציאות היא שדווקא האנשים עם פחות כסף, הרבה יותר פתוחים, הרבה יותר לארג'ים, האנשים עם היותר הם להוציא מהם זה בונקר. אבל על כל פנים, לענייננו, אומר הרב, וכי הוא מרגיש את זה? האדם העשיר מרגיש בפרוטה את הקובע נטל את נפשו? ונראה לתרץ, ונראה לתרץ במי דעית בשבת, שמונה שרצים האמורים בתורה, הצדן והחובל בהן חייב, והטעם משום נטילת נשמה, כי האדם הוא הנפש, והעין שם ברשי ותוספות, וכן הדין בכל בעל חי, שאם יוצא ממנו דם או יהיה נצרר הדם, חייב משום נטילת נשמה. הרב אומר, במסרת שבת כתוב שמונה שרצים שאמורים בתורה, הצדם והחובל בהם בשבת, חייב. החולד, החומת, האחבר, הלטאה וכו'. הסיבה היא, מצד נטילת נשמה, כי האדם הוא הנפש. כשאתה מוציא ממנו דם, הוצאת ממנו נפש. זה נקרא נטילת נשמה. אין שם רש"י ותוספות. וכן הדין בכל בעל חי. בעל חי, האמת היא, זה לא נכון דקדוקית, צריך לומר בעל חיים, לא בעל חי. גם שלכל אישה יש בעל חי, אם היא נשואה, אבל על כל פנים, ההגדרה הנכונה היא בעל חיים. וכן הדין בכל בעל חיים, שאם יוצא ממנו דם, או יהיה נצרר הדם, חייב משום נטילת נשמה. אדם שהקיז מעט דם מכלבו, חייב מצד נטילת נשמה. אומר הרב, הלא רביעי דם לבדו, הוא חיות האדם, ואף בבהמה. דם הנפש הוא דבר מועט. הגמרא אומרת, כמה יצא דם מהאדם, הוא עדיין יכול להתקיים? רביעי דם יישאר בו, הוא עוד יכול להתקיים. 86 סיסי, הוא יכול להתקיים. אומר הרב, בוא תראה, אפילו אחי, כל דם שבבעל חיים, מקרה נפש. זאת אומרת, אם הייתי רוצה לדון עכשיו, יש לך כלב, הוצאת ממנו דם, נטילת נפש, נטילת נשמה, הייתי לכאורה צריך להגיד, זה רק אם אתה תוציא את הטיפה דם הראשונה מהרביעית האחרונה. אז הגענו לרביעית האחרונה, זה החיות שלו, בלי זה אין לו חיות, הוצאת טיפת דם, נטילת נשמה. הוא אומר, זה לא נכון, כי ההלכה היא שגם אם בכלב עכשיו יש, אני יודע מה, 10 ליטרים דם, מבחינתנו ברגע שתוציא טיפת דם אחת, אתה נקרא נוטל נשמה. למדנו מכאן עיקרון גדול, שנטילת נשמה לא מחייבת להיות אותה טיפת דם שבה יוצאת הנפש. לא את הטיפת דם של הרביעית האחרונה, לא. אלא גם טיפת דם ראשונה שתוציא, אפילו שהיא לא באמת מביאה למצב של אובדן הנפש של הבהמה. זה מה שאומר הרב, גם בבהמה דם הנפש הוא דבר מועט, ואפילו אחי, כל דם שבבעל חיים מקרה נפש, כל טיפת דם שתוציא נקרא נטילת נשמה. ומזה למד רבי יוחנן לדמים, דמים, זה בא לרמז גם כן על ממון, דהיינו המעות, שכשם שבדם אמרינן שבכל טיפה מקרה נטילת נשמה, החינמי בכל טיפה, דהיינו בכל שווה פרוטה, מקרה נפש בעליו ייקח. כמה נפלא. כמו ששם בכל טיפת דם, זה נקרא נטילת נשמה, גם אצל אדם, בכל נטילת מטבע, בכל פרוטה, זה נקרא נטילת נשמה. ולכן הכתוב אומר, אל תגזול דל, כי דל הוא. וקשה, מהו אל תגזול דל? וכי להעשיר מותר לגזול? ועוד מהו הטעם כי דל הוא? ומהו ואל תדכה עני בשער? אל תגזול דל, כי דל הוא. זה באמת דבר מפליא, אל תגזול אני כי הוא אני. מה הוספת כאן? אמרת לי כבר מראש אני. מה זה כי הוא אני? דבר אחד. דבר שני, מה זה אל תגזול דל ולעשירים? מהעשירים מותר לגזול? זה מוסר גוי. רובין הוד נחשב כדמות מיתולוגית פלאית אצל האומות. זה האדם שהיה הולך וגוזל מהעשירים, נותן לעניים. מי שזוכר, היה לנו כמה כאלה צדיקים. במדינה לפני משהו כמו 30 שנה, שהם היו הולכים,
היו הולכים למקולות בבוקר, איפה שהיו שמים את הארגזים של הלחם, היו לוקחים כמה ארגזים מחלקים לעניים. איזה צדיק, כל הכבוד לך. איזה לארג' אתה הולך לקחת מההוא כדי לחלק לעניים. תוציא מהכסף שלך, מה אתה הולך לגזול ממנו? בן אדם שרוצה להתפרנס, אתה הולך לגזול ממנו כדי לתת, זה מוסר גוי. המוסר היהודי, תוציא מהכיס שלך, אל תהיה לארג' על חשבון אחרים. ממי? מהגזלנים האלה. מאוד מתאים, מתאים לכנסת ישראל. זה באמת מתאים עליהם. גם קפצו על השולחנות בטח. לא, אני מדבר תקופה יותר מאוחרת. מה שאני מדבר, אני לא הייתי בתקופת הפנתרים השחורים. אני מדבר תקופה יותר מאוחרת, שהיו כאלה שהיו הולכים ולוקחים ממקולות, לוקחים ארגזים והם מחלקים. נחזור לעניין. אז שואל הרב, וכי לעשיר מותר לגזול? מה, מותר לך לגזול עשיר שאתה אומר, אל תגזול דל, כי דל הוא? ועוד הוא שואל, מה זה כי דל הוא? איזה מין סיבה זאת? מה זה, ואל תדכה עני בשער, ההמשך? אבל במסכת פאתנן, לא יזכור אדם הפועל על מנת שילקט בנו אחריו. ופרש הרב עובדיה מברטנורה, שעל ידי כן הפועל מנקה לו מן השכירות, ונמצא פורע חובו משל עניים. משנה במסכת פאה, למדנו את זה מי שירצה ישמע שם, בשיעורים שלנו על המשניות. אדם לא יזכור פועל כדי שילקט. עכשיו, אחרי שמלקטים, יש לקט שכחה פאה. הוא סוגר דיל עם הפועל. הוא אומר לו, תראה, הבן שלך עני, נכון? אתה תבוא, תלקט. מה שיפול, יישאר, לא בכוונה, כן? אבל יישאר לקט שכחה פאה, שיש איזה גדרי לקט שכחה פאה. הבן שלך, הוא יהיה אחריך. הוא הראשון שיהיה לו את הזכות לבוא ולקחת מהשדה. אסור לך לעשות את זה. והסיבה היא, מכיוון שהפועל, ברגע שאתה סוגר איתו כזה דיל, הוא מוכן להיות נזכר אצלך בפחות. מכיוון שהרי זה משתלם לו. זה שניים במחיר אחד. זה אני המלקט מקבל משכורת, וגם הבן שלי הוא הראשון שאוסף את הלקט, את השכחה, את הפאה. אז אם כן יוצא שהוא מוזיל לי בזה. הוא ממילא יוצא שקיבלתי טובת הנאה עבור הלקט, השכחה והפאה. וזה אסור לי. אסור לי לקבל טובת הנאה בשביל הממון של העניים. אתה צריך להשאיר את זה לעניים בלי שום טובת הנאה. אומר הרב, נמצא פורע חובו משל העניים. יוצא אם כן שאתה קיבלת את הפועל במחיר זול יותר. איך אתה משלם על זה? מהכסף של העניים, מהשכחה, מהפאה, שאתה נותן את זה לבן של הפועל, בזה בעצם השלמת את משכורתו של הפועל. אתה פורע את החוב לפועל משל העניים. ואמר כתוב, אל תגזול דל, אל תגזול לעניים אחרים. תראו כמה נפלא איך עכשיו התבהר הפסוק. אל תגזול לעניים אחרים, אף על פי שגם בן הפועל דל הוא, וזה מקרה גזלה, שאתה פורע חובך משל העניים. אל תגזול דל, איזה דל? את שאר העניים, הגם כי דל הוא בנו של הפועל. שומעים? הגם שבנו של הפועל הוא דל, תגיד מה הבעיה? לא גזלתי דלים, מה גם הוא דל? מה לך דל זה או דל זה? אומרים לא, אל תגזול דל את שאר הדלים, הגם שבן הפועל הוא דל, כיוון שאתה בזה נהנה, בזה שאתה משלם את שכרם של העניים, את הלקט שכה ופאה שלהם, כמשכורת לפועל, כי אתה מקבל הנחה מהפועל, בגלל שהבן שלו הוא המלקט, וזה אסור לך לעשות. ועוד, אל תדכא אני בשער, אל תחליש כוח איזה עני בשער שלך, כשיבואו ללקוט פאה, כמו מי שאינו מניח את העניים ללקוט. מה זה אל תדכה עני בשער? אתה סוגר לו את השער, לא נותן לו להיכנס ללקוט פאה. אומר לו לא עכשיו, מתרץ לו תירוצים, נותן לו סיבות. או שהוא מניח את אחד ואחד לא, אומר לו אתה לא תיכנס, אתה לא משלנו, אתה תלך לשדות של אחרים. כן, הוא בסטייל מסוים, הוא לא מכניס אחרים, אתה שמאלני, אתה ימני, אתה נגד הרפורמה, אתה בעד, אתה, מבינים? את זה הוא מכניס, את זה לא. אומרים לא, אסור לך, צריך להניח לכולם להיכנס. כי השם יריב ריבם, זה ההמשך. אם אתה תעשה כן, מי שיריב את ריבם, זה הקדוש ברוך הוא. ותהיה כלומר בשער, אל תגזול אני בשער, מה הגדר של בשער? משום דתנן, שלוש הבעיות ביום, בשחר ובחצות וכו'. ולא אמרו אלא כדי שלא יפחתו. זאת אומרת, ישנם שלושה זמנים שהעניים יודעים, אז פותחים לנו את השדה, אנחנו יכולים להיכנס. כי אם לא, יש בזה עוול גדול לאותם עניים, כי העניים צריכים כל היום לשמר ליד השדה, הוא לא יכול לעשות כלום, הוא מנתין, כי הוא לא יודע, אתה לא מודיע לו מתי אתה פותח, ואז פתאום אתה תפתח בשעה, אני יודע מה, 1:15, הוא בדיוק הלך למינכן. בדיוק הולך לאכול צהריים. יש שלושה זמנים, שבהם העניים אמורים לדעת השדה פתוחה. הוא לא אמור להמתין כאן כדי לראות מה התוכניות שלך.
או לקבל ממך לוח זמנים. יש לוח זמנים קבוע וידוע. אז הוא אומר, לא אמרו אלא כדי שלא יפחתו. זאת אומרת, אם ירצה להוסיף, תבוא על הברכה. אבל זה המינימום. שהבעל בית צריך להיות עומד בשער שדהו בשלושה זמנים אלו, כדי שיוכלו העניים לקח פאה. דהה כשלא יהיה בעל הבית אימם, אינם רשאים להיכנס. אם תשאל, מה צריך את בעל הבית עומד בשער שדהו? שיפתח. אומר לך, לא, לעני אין רשות להיכנס לשדה בעל הבית, בזמן שבעל הבית לא נמצא. כי אז כל אחד ייכנס, יגנוב, מה אתה עושה? לא, לא, אני מחפש פה רק לקט. כדי שלא יהיה מצב כזה, אמרו, אתה יכול להיכנס לשדה של בעל הבית, רק שבעל הבית נמצא. ולכן אמר הכתוב, אל תדכא עני בשער, שיעמוד שם ממתין אותך, ואתה לא תלך, כי השם יריב ריבם וכולי. מה זה אל תדכא עני בשער? אל תיתן לו לעני להמתין שם, ואתה לא תלך, כי השם יריב ריבם. אלא הוא אומר, אתה אל תלך משם ותיתן לעני להמתין, אלא תהיה אתה בשער, כדי שהעני יוכל ללקוט, אחרי שהוא יסיים ללקוט, תלך, תהיה באותם זמנים, כדי לאפשר לו את הלקט בדברי פי חכם חן. בואו נעבור למאמר הבא. ספר זרע שמשון, פרשת משפטים, המאמר השישי. מדרש ילקוט על פסוק, הנני נשפט אותך, על אומרך לא חטאתי. רבי שמעון בן חלפתא אומר, אמר הקדוש ברוך הוא לירושלים, על מה הבאתי כל המשפטים הללו, בשביל שאמר לא חטאתי, שנאמר הנני נשפט אותך וכולי. והוא תימה, מה הוסיף רבי שמעון בן חלפתא על פשט הפסוק? בפסוק נאמר, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. הקדוש ברוך הוא נתבע מעם ישראל על זה שהם אמרו, לא חטאנו. רבי שמעון בן חלפתא אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לירושלים, על מה הבאתי כל המשפטים הללו? כי אמרת לא חטאתי. שנאמר, הנני נשפט, מה הוסיף? זה מה שכתוב בפסוק, הנני נשפט אותך על אומרך, למה השם נשפט אותנו? כי אמרנו לא חטאנו. זה אפילו לא פירוש של הפסוק, זה חזרה על הפסוק. והוא תימה, מה הוסיף רבי שמעון בן חלפתא על פשט הפסוק? תימה כתוב כאן באלף, אבל זה בפשטות שיבוש, כי תימה נכתב עם ה'. כשכתוב תימה באלף זה מלשון אמירה. מהו דה תימה? זה באלף. בה' בסוף זה מלשון תמיהה. ויש לומר, זה קיים עלן אשר ירשיעון אלוהים, פרט למרשיע את עצמו, ואף מי שעשה תשובה נקרא מודה בכנס והוא פטור. וזה ניחא אם לא באו עדים, אבל אם באו עדים אחר כך, יש מחלוקת בגמרא אם פטור או חייב. כתוב בפסוק אשר ירשיעון אלוהים, פרט למרשיע את עצמו. זאת אומרת, אדם שירשע את עצמו ואמר אני חייב, לומד את הגמרא, מודה בכנס פטור. אם מדובר בכנס, האדם בא והודה, הוא חייב את עצמו, אשר ירשיעון אלוהים ישלם. אבל אם לא אלוהים ירשיעון, הכוונה דיינים, אלא הוא בעצמו ירשיע עצמו, אז הוא פטור מלשלם. מדברים על כנס, לא על ממון שאתה חייב מן הדין. זאת אומרת, אם גזלתי ממך 100 שקלים, ואני מודה שגזלתי, לא אומרים פטור מלשלם. אלא הפטור הוא מהתשלומים הנוספים, שהם הכנס, שזה הכפל או 4 ו-5, כמו שתכף נראה דוגמאות. אומר הרב, וזה ניחא אם לא באו עדים. אבל אם באו עדים אחר כך, יש מחלוקת בגמרא אם פטור או חייב. מה יהיה הדין? אני הודיתי בכנס, ואז על ידי כן התחייבתי לשלם לך את 100 שקלים, אבל נפטרתי מעוד 100, שזה בעצם הכפל. אחרי שעתיים מגיעים עדים ואומרים שהם ראו אותי גונב. עכשיו יוצא שכל ההודעה שלי מיותרת. תודה רבה לך, מה צריך את ההודעה שלך? יש פה עדים. השאלה היא, האם כעת יחייבו אותי לשלם את הכנס או לא? זה מחלוקת בגמרא. אם מודה בכנס ולאחר מכן באו עדים, האם פטור או לא? אם אני הודיתי אחרי שבאו עדים, זה בכלל לא שאלה. כבר יש עדים, לא צריך אותך. אתה מודה עכשיו. אבל אם אני הודיתי ולאחר מכן באו עדים, זה הנידון. אומר הרב, ואף כאן, הווה כמו מודה בכנס, ואחר כך באו עדים, שאף על פי שעשה תשובה, כל המקטרגים שברא בעוונותיו יכולים לקטרג עליו, שהרי הוא לא עשה אלא תשובה, גרייטה. אומר הרב, כשבן אדם עשה תשובה על עוונותיו, זה כמו עשה תשובה ואחר כך באו עדים. הוא מודה בכנס, ולאחר מכן באים עדים. למה באים עדים? כי המקטרגים באים לאחר מכן. והרב מרגיש בקושי, מקטרגים? הרי אמרת שהוא עשה תשובה, אז איך מקטרגים? כאלה שבאים להעיד שהוא עבר עבירה, אומר הרב שהרי הוא לא עשה אלא תשובה גרדתה. זאת אומרת,
תשובה צריכה לבוא בצירוף האיסורים. האיסורים ממרקים. אז, זאת אומרת, אתה עוד לא התנקית לגמרי, עשית רק תשובה. אז אם לאחר מכן יבואו עדים, נכנסים לשאלה של מודה בכנס, ואחר כך באו עדים. האם גם במצב הזה הוא פטור או לא? ובשלמה היכה שמקבל עליו איזה צער ואיסורין, ניחה. לאמרין הנתם בבבא קמא דף עין דלת, אמר רב הונא אמר רב, מודה בכנס, ואחר כך באו עדים, פטור. אמר רב אמנונה, מסתברה מלתי דרב, ואומר גנבתי, ובאו עדים שגנב, פטור, שערך חייב עצמו בקרן. אבל אמר, לא גנבתי, ובאו עדים שגנב, וחזר ואמר, טבחתי ומחרתי, ובאו עדים שטבח ומחר, חייב, שערי לא חייב עצמו לכלום. אומר הרב, יש דין, שקודם כל נלמד אותו, אחרי זה נראה איך הרב מקיש את העניין אלינו. יש הלכה, רב הונה בשם רב אומר, מודה בכנס, ואחר כך באו עדים פטור. קודם כל, הוא הדעה שאומרת פטור, אפילו אם באו לאחר מכן עדים. אבל רב אמנונה אומר, הדברים האלה מסתברים לא בכל מצב. הדברים האלה מסתברים כשאתה בסופו של דבר שילמת משהו. יצאת מחויב במשהו. אז אני אומר, אתה תהיה פטור מן הכנס. איזה דוגמה? יצאת מחויב בקרן. לדוגמה, אני באתי ואמרתי, אני הוא זה שגנבתי. אומרים, גנבת 100 שקלים, אתה תשלם 100 שקלים, אבל כיוון שאתה מודה בכנס, אז מ-100 נוספים אתה פטור. מה כפל אתה פטור? על זה נאמר מודה בכנס פטור. אבל לו יצויר שאני עודה בכנס ואני לא אמור לשלם כלום, במצב כזה לא יפטרו אותי מהכנס, רק כאשר אני משלם משהו. מהי הדוגמה? לדוגמה, באתי וגנבתי. לא הודיתי, באו לאחר מכן עדים שגנבתי, אנחנו אומרים, האדם הזה משלם את הקרן, משלם גם כן את הכנס. בסדר, נגמר העניין. לאחר מכן, בא בן אדם ואומר, אבל תדעו רבותיי, זה העדים לא יודעים, אבל אני אגיד לכם שאני גם טבחתי ומחרתי. זאת אומרת, אני צריך לשלם 3, 4 ו-5, נכון? כן, 3, 4 ו-5, כפל הוא כבר שילם. אז יוצא אם כן, שעכשיו אני אצטרך לשלם עוד. אז זה נקרא מודה בכנס. מה אנחנו אומרים לו? פטור. אמר לך, לא, אבל באו לאחר מכן עדים, והעדים אמרו, אנחנו ראינו שהוא גנב. במקרה כזה אנחנו כן נחייב אותו. אפילו שמודה בכנס ובאו עדים לאחר מכן, אנחנו פותרים אותו, במקרה הזה אני אחייב אותו. למה? כי ההודעה כאן שהוא הודה בה, הוא יוצא נקי לגמרי. הוא לא צריך לשלם שום דבר. הוא מודה, טבחתי ומחרתי, הוא לא צריך לשלם כלום. זה רק כנס. מה תגיד, הוא שילם כבר קודם? זה לא קשור, זה תביעה נפרדת, זה עניין בפני עצמו. מה שהוא שילם קודם את הנזק, מה שהוא שילם קודם את הכפל, זה תביעה בפני עצמה. עכשיו מתחיל כאן סיפור חדש. מגיע הבן אדם ואומר, טבחתי ומחרתי. יוצא אם כן שהוא רוצה רק להיפטר, בלי לשלם עכשיו כלום. או לא אומרים מודה בכנס פטור, אם יבואו לאחר מכן עדים. מתי אומרים מודה בכנס פטור? רק כאשר על כל פנים, בתביעה הזאת אתה משלם, נגיד, את הקרן. אז אני אפתור אותך מן הכנס. אומר הרב, לפי זה, בואו ניקח עכשיו את העניין הזה אלינו, ולכן כשמודה הוא מתחרט, הוא מקבל על עצמו איזה עונש, זאת אומרת, כמו מודה בכנס של גניבה, שאני אמרתי, אני מודה שאני גנבתי, ואז על ידי זה מחייבים אותי קרן, אז כך גם כן בעבירה, אם אני מודה שאני עשיתי עבירה, ואז קיבלתי איזשהו עונש, כמו בגניבה, שעל כל פנים שילמתי את הקרן, אז גם אם יבוא העדים לאחר מכן אני פטור, כמו בגניבה, שאני פטור, כי על כל פנים שילמתי משהו. את הקרן כן שילמתי. אז גם פה יפטרו אותי. אבל אם לא יקבע על עצמו שום עונש, אינו בכלל מודה בכנס פטור. אבל אם הוא רק רוצה להודות בכנס ולהיפטר לחלוטין, מבלי לשאת בשום נזק, כמו ב4 ו5, אמרנו פה לא יפטרו אותו, אז גם אצלנו, אם הבן אדם יהיה בגדר מודה, עושה תשובה ומודה, אבל לא קיבל שום צער, כי הוא יכול לא שילם כלום, אם לאחר מכן יבואו העדים, שזה המקטרגים, לא יפטרו אותך בזה, כן יצטרך לשלם. אומר הרב, וזוהי דקה שיעלה לרבי שמעון על פשט הכתוב. רב שמעון בן חלפתא, אמרנו, מה הוא צריך לפרש פסוק שהוא מפורש? אני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. הוא אומר לך, זה שהיה קשה לו, הנה אני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי, דמשמע, האם הייתה אומרת חטאתי, לא היה שופט אותה. למה לא היה שופט אותה? כי בגדר מודה בכנס, מודה בכנס פטור. והאמרינן דמודה בכנס, אחר כך באו עדים, אינו פטור, אלא אם חייב עצמו בקרן, ואם כן לעולם היה צריך לשפוט אותה. במקרה שלנו, שבסך הכל הוא מודה,
אמרנו להודות ולהיפטר לחלוטין, לא פותרים אותך בזה. אם ככה יוצא, שכאן כן צריך לשפוט אותה. למה אתה אומר, אני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי? גם אם אנחנו נגיד חטאתי, הוא יצטרך לשפוט אותנו, מכיוון שלאחר מכן באו עדים. ואם תגיד מודה מקנס אחרי זה באו עדים בכל מקרה פטור, אומר לך זה כן, כשהוא שילם משהו, לפחות קרן. אבל פה רק הודעה לא תפתור אותך כשבאו לאחר מכן עדים. אז כשהוא לרב שמעון בן חלפתא, איני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי, גם אם היו אומרים חטאתי, איני נשפט אותך. כדין מודה בקנס, ולאחר מכן באו עדים, והוא לא שילם מאומה. ולזה תרץ ואמר, על מה הבאתי כל המשפטים האלה? כלומר, דקרה קטים, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. ולמה כפליים? בשביל שאמרה לא חטאתי. אם הייתה אומרת חטאתי, הייתה עושה תשובה, ומקבלת על עצמה איזה עונש, כמו מי שאומר גנבתי, שמתחייב עצמו בקרן. ואפילו אם לא ירצה אחר כך לשלם, בדין יכפו לשלם, אבל לא ישלם אלא קרן. והחנמי, אם הייתה אומרת חטאתי, בוודאי שהייתה צריכה לקבל על עצמה איזה עונש. ואף אם לא תקבל עונש מספיק מעצמה, והיה הקדוש ברוך הוא שולח לאיסורים כדכתיב בתוכחות על האבון איסרת איש, לא יהיו אלא כמו מי שאומר גנבתי שחייב בקרן לבד. ואתה שאמרה לא חטאתי נתחייבה בכפליים. אומר הרב, לכן בעל זה רב שמעון בן חלפתא ומתרץ. הוא אומר לך על מה הבאתי את כל המשפטים האלה? כי לקחה מיד השן כפליים בכל חטאותיה. למה כפליים? למה מקבלים כפליים בכל חטאותיה? בשביל שאמרה לא חטאתי. בגלל שאמרנו לא חטאתי, צריך לשלם גם כן את הכנס. האם הייתה אומרת חטאתי? אבל אם בכל אופן היינו מודים ואומרים שכן חטאנו, אז ברגע שאמרת חטאתי, עשית תשובה. מקבלת על עצמה איזה עונש. זאת אומרת, כשאני אומר חטאתי, אני מוכן גם לקבל על עצמי משהו על זה שנכשלתי. כמו מי שאומר גנבתי שמתחייב עצמו בקרן. אז אם הייתה מודה ומקבלת על עצמה משהו על ידי זה, בכל אופן היינו אומרים, נו, אז זה מודה בכנס שמשלם גם משהו, כמו הגנב, שעל כל פנים משלם את הקרן, ואז נפטרנו מן הכנס, גם אם יבוא לאחר מכן עדים. וגם אם תגיד שהוא לאחר מכן לא ירצה לשלם, בדין יכפו אותו לשלם. אבל הוא יצטרך לשלם רק קרן, הוא לא יצטרך לשלם כפל. למה הפסוק אומר, לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה? ואומר לך, החנמי, אם הייתה אומרת חטאתי, בוודאי שאתה צריכה לקבל על עצמה איזה עונש. ואף אם לא תקבל עונש מספיק מעצמה, הקדוש ברוך הוא היה שולח לאיסורים, כמו שכתוב בתוכחות על אבון איסרת איש, ואז הם כמו מי שאומר גנבתי, ובאמת הוא משלם על הגניבה את הקרן, שחייב בקרן לבד, אבל כאשר היא אומרת לא חטאתי, פה היא מתחייבת בכפליים. אם היא אומרת לא חטאתי, זה לא מודה בכנס. ולאחר מכן באו עדים ואומרים שכן חטאה, לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. לכן זה מה שכאן מדגיש רב שמעון בן חלפתא, הוא אומר, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי, שהמשפט הוא על זה שאנחנו אומרים לא חטאתי, שבזה אנחנו לא בגדר מודה במקצת. סליחה. אנחנו לא בגדר מודה בכנס. ואם היינו מודה בכנס, אין החינמי, הקדוש ברוך הוא היה נפרע מאיתנו קצת בעונשים, ואז על ידי זה כאילו שילמנו את הקרן, והיינו נפטרים מהכנס, ואז לא היה נפרע מאיתנו כפליים בכל חטאותינו. ודברי פי חכם חן. בואו נתחיל, עד שהרב לא הגיע, נכון? נתחיל את המאמר הבא. ספר זירה שמשון, פרשת משפטים, המאמר השביעי. פסוק, ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים. מה ישנה אחד דכתיב יעבר פיקחים, ומה ישנה אתם בפרשת שופטים דכתיב כי השוחד יעבר עיני חכמים. פעם אתה אומר פיקחים, פעם אתה אומר עיני חכמים. ועוד, אחר כאמר ושוחד לא תיקח, והתם לא תיקח שוחד. אצלנו אומר בשוחד לא תיקח. שם הוא פותח בלא תיקח, ולאחר מכן אומר שוחד. מה ההבדל? וגרסינה בפרק בתרא דכתובות דף קה, וקרנה איך יעביד הכי והכתיב וכולי, ותרצו שם בגמרא, קרנה שכר בטלה היה נוטל. כתוב שדיין לא ייטול ממון כדי לדון, ומי שנוטל ממון אין דיניו דינים וכולי. הגמרא שואלת, הרי קרנה כן היה נוטל ממון כדי לדון, איך הוא עשה את זה? אומרת הגמרא, הוא לא נטל שכר בעבור הדין, אלא שכר בטלה היה נוטל. שכר בטלה פירושו של דבר, הוא בזמן הזה, בזמנם לא היה דבר כזה אברכים, אלא כולם היו עובדים באיזושהי מלאכה כלשהי כדי להתקיים. וזו וזו נתקיימה בידם. כתוב שבדורות האחרונים לא זו ולא זו נתקיימה בידם.
אבל לכל פנים, פעם היו מסוגלים לזה, והיו עובדים איזושהי מלאכה. יוצא אם כן שהדיין הזה, שבא כעת לבית הדין, כדי לשבת איתך שעתיים ולשמוע את כל הטענות, הוא מתבטל שעתיים מהעבודה שלו. הוא מתבטל שעתיים מהעבודה שלו. הבטלה הזאת, אתה צריך לשלם עליה. זה מה שקרנה היה נוטל, הוא היה נוטל שכר בטלה, הוא לא היה נוטל שכר בעבור הדין עצמו. נפקה מינה אם בן אדם לא עובד, או אם אדם זקן מכדי לעבוד וכדומה, אתה לא יכול להגיד שכר בטלה. נפקה מינה לשבת, יש כמה נפקה מינות. שבת אתה לא יכול להגיד שכר בטלה. הייתי עובד עכשיו, מה היית עובד? שבת. יש עוד כמה נפקה מינות בעניין. זה שכר בטלה. שואלת הגמרא, והאגר בטלה משארה, מה באמת מותר לקחת שכר בטלה? והתניא מכוער הדיין שנוטל שכר לדון, אלא שדינו דין. איך ידעמי? איך מדובר בדין שאתה אומר, מכוער הדיין שנוטל, הכוונה זה מעשה מכוער. אבל בכל אופן, למעשה, הדין קיים. אילימה וכולי, ואתנן, אלא אגר בטלה. אם תגיד שהוא נוטל שכר בעבור הדין ממש, נזכורת על זה שהוא כעת דן. שואלת הגמרא, הרי בזה אין דיניו דינים. מה אתה קורא לזה רק מכוער? ואתה אומר, הדין דין. אלא בהכרח שכאן מדובר בשכר בטלה. ואם כל זה אתה רואה, מכוער הדיין. אז איך קרנה עושה כדבר הזה? מה זה? לא, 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 לא. לא, הוא עובד, הוא דיין. הוא אומר לך, אני בזמן הזה התבטלתי ממלאכתי. כן. מה? ודאי משניהם, אסור לטול רק מאחד. מה זה? לא, אתה רואה שלא. הדיין לא יכול לטול שכר כמשכורת. לא, לא דיברו על שוחד. לא ניטול שכר. אומר הרב, מכאן משמע, שהשכר בטלה אין שום איסור לקבלו, אלא שמכוער הדיין. הוא אומר, מה אתה רואה מכאן? שבאמת, שכר בטלה אין מניעה לקחת אותו, אבל זה כיעור. ככה הגמרא מגדירה את זה. ואם כן יש לומר, דהתם בשופטים אוסר הכתוב לקבל שוחד מטעמה, שכיוון שקיבל שוחד ממנו, תו לא חזה לחובה. ומשום אחרי אמר הכתוב, לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים. כלומר, אין השכל של החכמים. אומר הרב, בשופטים, למה לא ייקח שוחד? כיוון שהוא קיבל שוחד, הוא כבר לא רואה לו חובה. הגמרא אומרת, שוחד שהוא חד. יש הרבה שלא כך מבינים, מה זה שהוא חד? מה זה חד? חד ולא כהם. חד הכוונה אחד. בראשו של דבר, כשאתה נתת לי שוחד, אני ואתה מזדהים בהזדהות גמורה. כן, זה כמו הפרקליטות והבגץ, זה כמו השמאל והבגץ, כן? שהוא חד, אתם משלנו, זה המפלגה שלנו, אנחנו מצביעים לכם, אתם זה, ואנחנו דואגים לכם. הם אחד, הם תמיד לא יראו חובה להם, הם תמיד ילמדו עליהם זכות, תמיד הבגץ מצד שני יזכה אותם בדין, תמיד הוא יפעל לפי כל התפיסות הפרוגרסיביות במדינה וכו'. שהוא חד, זה שמקבלים מהם שוחד, שהם, מה שנקרא, יד רוחצת יד, זה הופך אותי להיות מזדהה איתך לחלוטין, וגם פוסק את טובתך. דיניהם שוחד. ומשום הכי אמר הכתוב, לא תיקח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים. מה פירוש הדבר? אין השכל של החכמים. כבר אין השכל משובשת. אני כבר לא יכול לשפוט בצדק. קיבלתי ממך תשלום, אני כבר מזדהה איתך. אני רואה את הצדק איתך. והחמי רבו אותו שוחד שמותר. אומר הרב, על מה מדובר? בשכר בטלה. אלא שמכוער הדיין. כאן מדברים בשוחד שמותר, הכוונה כשהם משלמים, ומותר להם לשלם, כמו שאמרנו, שזה שכר בטלה, אלא מה? יש בזה כיעור. ולכן אמר בשוחד לא תיקח, הגם שלפי הדין מותר לקח שוחד זה, אפילו הכי כי השוחד יעבר פיקחים, מפני שמכוער הדיין. הוא אומר, ואם כל זה הוא אומר, אל תיקח, למה? מכיוון שהשוחד יעבר פיקחים, פירושו של דבר, מכוער הדיין שעושה כדבר הזה, ואז השוחד מעבר אותו. אומר הרב, מה ההבדל? למה פעם חכמים ופעם פיקחים? ומשום הכי הטעם כתיב חכמים, דאמרינא בסוף כתובות, כל דיין שלוקח שכר, אינו נפטר מן העולם בלא טירוף דעת ובלא סמיות הלב. דיין שלוקח שכר בשביל לדון, ייפטר מן העולם, השם ירחם, עם טירוף הדעת וסמיות הלב. ולכן הוא אומר, מעבר, יעבר עיני חכמים. הוא כבר לא יהיה חכם. חכם הוא כבר לא יהיה. יהיה לו טירוף הדעת, דעת לא יהיה לו. ואחר כתיב פיקחים, אצלנו כתוב פיקחים שאף על פי שתתקיים חוכמתו, שהרי אינו אסור מן הדין, פה הרי הוא מדבר לא על שוחד כמו שאמרנו, הוא מדבר על דיין שנוטל שכר, כמו שאמרנו, שכר בטלה, שעל זה רק נאמר מכוער, זה לא אסור מן הדין, כאן מכל מקום אינו נקרא פיקח, הואיל שפוגם בעצמו לעשות מעשה מכוער, פה הוא מעבר את הפיקחים, למה את הפיקחים? אומר זה כבר לא פיקחות. אני לא יכול להגיד שהאדם הזה הוא לא חכם.
אני לא יכול להגיד שהוא ימות בטירוף הדעת, אבל פיקח הוא לא. פיקח זה אומר שיש לו מעלה גדולה, אין לו כבר מעלה גדולה. הוא פוגם בעצמו לעשות מעשה מכוער. ולכן, על העניין הזה של נוטל שכר בטלה, על זה הוא אומר לך, זה נחשב לאדם שהוא לא פיקח. אבל לעומת זאת, מי שלוקח שוחד ולקיחת השוחד, הרי אתה הופך להיות אחד עם הנותן, וזה גם יאבד את חוכמתו לאחר מכן. זה מי שנוטל שכר לדון, יאבד גם את חוכמתו. לפי זה בעצם מחודש כאן, הפשט שהרב רוצה להגיד בפסוקים, ששני הפסוקים בכלל לא מדברים על שוחד. שניהם מדברים או בנוטל שכר לדון, או בנוטל שכר בטלה. אבל שניהם לא מדברים על שוחד, מה שיגע באופן רסמי, הולך ומקבל מאחד שוחד כדי לעטות את הדין אליו. לא על זה מדובר. או שמדובר בנוטל שכר לדון, שעל זה אמרנו שהפעולה הזאת היא פעולה מאוד מאוד גרועה, היא לא נפטר מן העולם בלא טירוף הדעת, או שמדובר בנוטל שכר בטלה, שעל זה אמרנו שפיקח הוא לא, כיוון שמכוער הדיין. אבל שוחד מצד עצמו לא מוזכר כאן כל עיקר. טוב, אני רואה שהרב עדיין לא הגיע, נכון? אז בואו אולי נספיק גם את המאמר הבא. ספר זרע שמשון, פרשת משפטים, המאמר השמיני. פסוק, וגר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. קשה שהיה לו לומר, וגר לא תלחץ, כי גרים הייתם, שהוא הטעם של וגר לא תלחץ. ולמה הפסיק ביניהם, ואתם ידעתם. גר לא תלחץ, ואתם ידעתם את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. היה צריך להגיד, וגר לא תלחץ, כי גרים הייתם בארץ מצרים. למה באמצע הוא אומר, אתם ידעתם את נפש הגר? מה ההודעה הזאת מוסיפה לי, על, אם הייתי אומר רק, אל תלחץ גר, הייתם גרים בארץ מצרים. זה מספיק. מה פירוש הייתם גרים? אתה יודע מה זה גר. אתה הרגשת מה זה להיות גר. אז ממילה, החלק האמצעי של הפסוק, כי אתם ידעתם את נפש הגר, זה כבר מיותר. ואיתה בשבת כף בית, ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה זו מתן. גויים שלא עמדו על הר סיני, לא פסקה זו מתן. חביל גופיו. שואלת הגמרא, גרים מי? האם גרים הם בכלל אלה שפסקה זו מתן או לא? אלא אף על גב דעין הוא לא אהבו, מזל היו אהבו. אומרת הגמרא, גרים אמנם לא היו במעמד הר סיני. ואז לכאורה אתה תשאל, אז לא פסקה זהומתם? אומר לך, כן פסקה זהומתם. כי אמנם הגרים, הם בגופם לא היו, אבל בנשמתם היו, אבל אגב דעינו לא הבו, מזל היו הבא. ידוע מפורסם בשם הגרא, שהגרא אומר, הרי כאשר בא הקדוש ברוך הוא, השם מסיני בא וזרח מסעיר למה, הופיע מהר פרה ואתה מריבות קודש, מה מימינו? היה את אש דת, את התורה, כדי להציע אותה לאומות. וכולם, הרפרה וכולם, הם סירבו. אומר הגרא, מה לא היו בודדים באותם אומות, חסידי אומות העולם, כאלה שבאמת כן רוצים וכן מעוניינים לקבל את התורה? אבל כולם היו אמרו אמירה אחת שלא רוצים לקבל את התורה? אומר הגרא, היה ביניהם ודאי כאלה שכן היו מוכנים לקבל את התורה. ואלה שהיו מוכנים לקבל את התורה זה נשמות הגרים, כיוון שגם הם באו למעמד הר סיני. נשמות הגרים היו איתם במעמד הר סיני. אומר הרב אופליגה, אופליגה דרבי אבא בר כהנה, שאמר שאחר יעקב פסקה זוהמה מישראל. וזה חולק על דעתו של רבי אבא בר כהנה, שהוא אומר, נו, שהוא אומר, אפשר את הדלת לסגור, מכילה? את הדלת? שהוא אומר, שלאחר יעקב פסקה זוהמה מישראל. פה כתוב שזה פסק במעמד הר סיני. אבל שם נאמר שאחרי יעקב כבר פסקה זוהמתם. אומר הרב וזהו שאמר הכתוב, איני רוצה שתלחצו הגרים, שהרי היו שווים עמכם, שבהר סיני פסקה זוהמתם, עם זוהמתכם. ואף על גב דעין הוא לא הבו, מזלה יוהבה. שגם שהם לא היו, אבל נשמתם הייתה. ולזה אמר, ואתם ידעתם את נפש הגר. למה נפש? אומר הרב, דווקא נפש שרומז על המזל. ואם תאמרו שפסקה זוהמתכם מעת יעקב, ואם כן אתם גדולים מהם, מכיוון שערי הגרים, רק ממעמד הר סיני, אנחנו כבר מזמן יעקב פסקה זוהמתנו, שמהם לא פסקה עד סיני, לכן אמר טעם אחר כי גרים הייתם. לכן לזה הוא מביא עוד סברה. אבל הסברה הראשונה שנאמר, כי אתם ידעתם את נפש הגר, פירושו דבר נפש הגר שהייתה יחד איתכם במעמד הר סיני.
וממילא, גם הם פסקה זהומתם. אז גר לא תלחץ, אל תרגיש שאתה יותר טוב ממנו. ואם תגיד, אבל אני כבר מזמנו של יעקב, אומר לך, כן, אבל גרים הייתם בארץ מצרים. אז זו סיבה נוספת שתענה גם על הטענה שאני עוד מזמנו של יעקב פסקה זהומתי. ודברי פי חכם חן. עד כאן, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן עקשיא.